time. יש לנו שני חברים ללכת לכנרת. השמדה. כל לב שהוא חודר, אני נכנס אליו תותח. מה נתפייץ? שימו לב שאני נכנס אליו תותח, אם מישהו יכול... מביף תפסו אותי, אני בבעיות, אני בצרות. אוקיי, אני אעלית אותו תח, בינתיים תגידי מתי. נתתי 30 מים ונתתי כ-4. מישהו תחת את זה שחדר בגובה 2? חיובי, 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 הוא נפל. תודה. אני עזבתי אותו, מישהו יכול לקחת אותו? שמש, נראה לי באים לירד אותי, אתה רואה את זה בדיוק? אבל אני לא מעונה. יאללה, אלון, ג'ימי, קדימה, תנו פוש מקדימה אליי, נכנסו לאחד הוודיות. תשברו, אני משגר על... ו... הפעלה גובה אחד. תדי 20 מים. נשארה עוד דקה, יש עוד דקה. שבעה מייל, אבל יש מישהו מאחורי. אני אמשוך את טיפה בכל מקרה, אין לי מה לעשות. ארבעה מייל, מיד משה. מישהו מעל מוצד 6 מגורה 2? זה מטוס עירות, הוא לא תוקף, הוא לא תוקף. יש מישהו שתוקף עכשיו? לא מאמין! אנפל פאקינג! מדהים, דדי, מדהים, מדהים, דדי, מדהים!